החליטה לעלות שלב בנושא האימות של ורייטי ישראל. לאחר הסכמה של וופא, אנחנו נציג את הסמל של ורייטי במשחקים שלנו בחלפות באירופה. אני חושב שבשנים שאני נמצא פה יש לנו זיכרונות מאוד טובים, כמו שאתה אומר, גם בליגת האלופות. אז כדי לתקן את זה, קודם כל אני מאוד מקווה שאנחנו נגיע שוב לשלב הבתים, ואז אני מבטיח לך שאנחנו נתקן. מצד שני, צריך לדעת ולזכור שהדרך ארוכה עד הבתים, קודם כל צריך לבוא ויהיה לנו משחק קשה נגד הבוסנה. אם נגיע לבתים, אנחנו נעשה מה שצריך. קודם כל, במחנה אימון יכול להיות שהעמסתי קצת יותר מדי. קיבלתי כמה זריקות במטרה להרגיש יותר טוב. אני מקווה שעד המשחק מחר אני אהיה כשיר ב-100%, ואני אעשה את העבודה שלי כמו שצריך. עד המשחק מחר יש קצת זמן, נטפל, נגיע מוכנים, ואני מאמין שיהיה בסדר. לגבי התפקוד אבל, אם אתה יכול להכיר, אם זה לא מקשה עליך... אם אני ארגיש שאני לא יכול לתפקד כמו שצריך על המגרש, אז אני אשאר בחוץ. ברגע שאני ארגיש שאני לא יכול לתפקד כמו שצריך, עדיף שאני לא אשחק. אם אני כשיר ב-100%, אז אני אעלה למגרש. אני חושב שהבוסנים, קודם כל זה מפעל של אלופות. במפעל של אלופות כל הקבוצות טובות. אני חושב ממה שראינו, וראינו די הרבה פעמים במחנה, מדובר בקבוצה מנוסה, קבוצה פיזית מאוד. אני בטוח שיהיה לנו משחק קשה. אני מקווה שאנחנו נדע לעבור ולעשות מה שצריך בבית פה, לעיני הקהל שלנו, שאני בטוח שהוא ידחוף אותנו, ונוכל להשיג איזשהו יתרון, כי באמת לזה נועדו משחקי הבית, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נשיג יתרון איתנו. אני חושב שזכותם להגיד מה שהם רוצים. אנחנו נוהגים, אנחנו לא מפחדים מאף אחד, אבל אנחנו נוהגים לכבד את היריבים שלנו. אנחנו מכבדים את הבוסנים. אני לא חושב שיש מקום להשוואה בינינו לבין הפועל תל אביב. אני חושב שאנחנו באים בתנאים דומים. אמרתי את זה בעבר, גם הבוסנים מתחילים את הליגה, את המשחקים רק עכשיו, שתי הקבוצות גם במחנה אימון. ככה שהכל יהיה שווה ושווה, ומה שחשוב מבחינתנו, שנדע לבוא ולעשות את העבודה. מה שקובע זה מה קורה על קר הדשא. אני חושב ששתי הקבוצות באות, כפי שאמרתי קודם, בנקודה שווה. אנחנו מצידנו, ואני כמאמן תמיד בא, מנסה להערך, מתרגל מערך, שני חלוצים, חלוץ אחד, כמה שחקנים בהגנה, שלושה או ארבעה, אלה דברים נורמליים, יש לנו עוד אימון אחד, ואני בטוח שעד אז נהיה סגורים, ואני מקווה שהמערך שיבוא, זה בלי שום קשר, באמת, חלוץ אחד או שתיים, או כפי שאמרתי, כמה שחקני הגנה, היוזמה צריכה להיות שלנו, ואני מאוד מקווה שהרכב שיעלה יבוא וישיג לנו יתרון בבית. אני חושב שלשלב הזה של העונה אנחנו מוכנים. אתה לא יכול לדרוש מהשחקנים שבשלב הזה, כאשר מחליפים כמה שחקנים, שיהיה תיאום מקסימלי בין שחקני הגנה או בין שחקני התקפה. אלה דברים שלוקחים זמן, אנחנו צריכים סבלנות. ואני בטוח, כמו שהיה בשנה שעברה, שהשחקנים החדשים, שהם שחקנים טובים, השתלבו עם השחקנים הוותיקים יותר, ולאט לאט אנחנו נשיג, וזה הכל פונקציה של זה. אין ספק שחמישה שחקנים עוזבים, זה די משפיע על הקבוצה. אבל מבחינה מנטלית אנחנו מגיעים מוכנים. עשינו מחנה אימון מצוין, עבדנו כמו שצריך, בלי הפסקה במחנה אימון הזה, עבדנו טוב. אלי שייכים את הקבוצה בצורה הטובה ביותר. אני חושב שאנחנו מגיעים מוכנים למשחק הזה. אבל כמו שאלישה גם אמר מקודם, בשלב כזה עדיין אי אפשר להגיע בכושר של 100% ואי אפשר להגיע בכושר סי כמו שאומרים. אבל אני בטוח שמחר אתם תראו קבוצה טובה, קבוצה מגובשת, קבוצה שיודעת מה שהיא רוצה מעצמה, ואני מקווה מאוד שבסיום המשחק אנחנו נשחק. יורא אבלם עבר בשבת שום ביטחון קטן, אפשר להגדיר את זה כך. אתמול הוא התחיל להתאמן פעם ראשונה בלי כדור, היום הוא צפוי להתאמן במסגרת הקבוצה, ואני מקווה שלא יהיו בעיות. בקשר לסרי, סרי יודע את אמנם הוא צעיר, אבל הוא יודע את העבודה, הוא תורגל בעמדה הזו, ואם הוא יצטרך לשחק, אני בטוח שהוא עושה את העבודה לסדר כזאת. אני חושב שמה שקובע את המספרים, בעולם שני, שלישי, אחד, זה היכולת שלו, הוא שחקן צעיר, הוא שחקן עם פוטנציאל גדול, ואני מקווה מאוד שהוא באמת ייכנס למספרים שאתה אומר. אני חושב ש...
קודם כל, כל השחקנים מאוד מחכים למשחק מחר. כמו שאמרתי, עבדנו כמו שצריך במחנה הזה. אנחנו יודעים איזה אחריות יש עלינו, אנחנו יודעים מה הציפיות מאיתנו. יש לנו קבוצה טובה, קבוצה צעירה. יש אצלנו המון המון נחישות לקראת מחר, המון רצון להצליח. אנחנו נגיע מחר, קריית אליעזר, אנחנו מקווים שיהיה מלא. אנחנו צריכים את הקהל שיהיה איתנו, שיעזור לנו, שייתן לנו ביטחון. אני בטוח שהשחקנים מחר יגיעו ויתנו מעצמם 200% על המגרש.